Popping bottles in the ice like a blizzard. Wait. What do you remember? No. Yeah. Roy Yatata. Royil, más alto, más tul. Más alto. ¿Otra vez? Hoy hagamos más alto. אחד שקשוקה אחד, oí más alto. Oh, feliz cumpleaños. Roy, Yom Huladet Sameach. Shalom. Happy birthday, Sad from the Point in Lima. Much love. I hope you have an amazing day. And peace out, love Hannah. חנכו בוחר חד. וכל הדרך, כן, כל הדרך, כשהם צחקו, נרדמתי שם, לא מצטער שלא הערת אותי, חלמתי שהכל כמו אז, עולם מתמוטט מרוב אמביציות, מרוב שאהבתי, לא אהבת, מסע בדמיון, כי שם הכי טוב, חלמתי שהכל כמו אז, כמו אז, מצאתי לי בחושך, סיגריה להדליק, כמו אז, כמו אז, ישבתי לי בחושך, שם את נמצאת איתי. רגע, מה סיפור? מה רגע? מה סיפור? He's afraid. Tomorrow comes, sorrow becomes his soulmate. The damage is done, the prodigal son is too late. Oh, doors closed, but he's always open to relive time in his mind. Oh, Billy. Billy's leaving today, don't know where he's going. He's got lines on his... מי זה רוי? אח שלי, יש לו יום הולדת היום. אהב הומוס אהל! רוי מזל טוב! רוי? זונה? מסל. רוי, מזל טוב! על הטוויצ'ר. שיהיה לך מזל טוב, ילד מקסים, ילד שכל אמא הייתה חולמת שיהיה לה, עם הרבה נתינה לכולם. תמשיך להיות כזה חמוד, זה יחזור אליך בגדול. אוהבים אותך מאוד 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 מאוד. שנה הבאה אני מבינה שאתה מתכוון ללמוד, שיהיה לך בהצלחה. לעבור דירה זה לא כל כך מוצא חן בעיניי, כי אני אוהבת שאתה פה לידי. אבל אם זה יעשה לך טוב זה בסדר. מתוק שלי, אוהבים אותך,
עוד פעם, שוב, מזל טוב. רועי קירור, מזל טוב, אוהבת אותך. תמשיך לבנות לנו הרבה דברים יפים. תמשיך להיות אח מושלם, ובהצלחה בלימודים. רועי, שיהיה לך הרבה מזל טוב. תמשיך לעוף על הדברים שאתה עושה. כיף לך איתם, אל תפסיק, אל תשמע לאף אחד. שיהיה לך בהצלחה במקום שאת הולך, הדסה או בחולון, איפה שתצליח. יאללה, להתראות. רועי, אני לא כל כך טוב בברכות, אבל אני חושב שאמרתי את כל מה שרציתי להגיד בסרטון הזה. אוהב אותך המון. רועי, אנחנו רוצים לברך אותך, בעצם אני מברכת אותך, ושייכת בשם אני ואבא. מה אמא? אם אתה לא מוחק הכל, אני לא יודעת אני עושה. הנה, האמת היא שלא נתת לי 2 דקות לחשוב, אני בינתיים רק בישלתי והגשתי לכם, ולא נתת לי דקה לחשוב מה אני יודעת. נכון? זה גנוב. יאללה רועי, תהיה לך מזל טוב. מה זה יאללה רועי? תמשיך. מה זה יאללה רועי? יאללה רועי, תהיה לך מזל טוב. מה זה יאללה רועי? תמשיך. מה זה יאללה רועי? חכים עליי, רועי כפרה, אני לא כל כך טוב בברכות. עוד אחד. אני לא כל כך טוב בברכות, אני מקווה מאוד ש... כל ה... רועי קוש, מזל טוב. She said to me, go steady on me. Won't you tell me what the wise men said when they came down from heaven? Smoked 9 till 7.